שלום וברכה, אני מאוד מתרגשת לעמוד פה לפניכן. אני מרגישה ככה שאני בת קול של הרבה נערות שמדברות ככה מתוך גרוני. זה באמת מרגש לפגוש כאן שפע של נשים שבאמת מגיעות מהתחום, כולם רוצות לעזור, כולם רוצות להיות שם בשבילם וככה. אני רוצה להביא את הקול של הנשירה הסמויה, אני רוצה להביא את הקול של הנערות שבעצם מגיעות מתוך הסמינרים הנורמטיביים הרגילים, והן בעצם נושרות סמויות. נושרות סמויות הן נהפכות במוקדם או במאוחר, יותר מוקדם מאשר מאוחר, לנושרות גלויות. על כל בת שהיא נושרת סמויה, יש נושרת גלויה. איך אנחנו מזהים אותם, זה נושא להרצאה שלמה. אני רוצה אבל כן להגיד שאנחנו ננסה כולנו לנסות לזהות, יש להם מסכה. המסכה הזאת מסתירה אותה מאיתנו, המסכה הזאת נותנת להם לראות כאילו תלמידות רגילות, אבל בוא נפתח את ההתבוננות, בוא נפתח את העין, בוא נפתח את הלב לאתר אותם, לאתר אותן שהן בשלבים המוקדמים. הייתה כאן מישהי ממש מרגשת שסיפרה על הזולה, אני עבדתי עם בנות על כל קצה הרצף, גם בנות שהגיעו לקצוות מאוד מאוד רחוקים, בנות עם קשרים עם סמים ועם ערבים, הרבה הרבה יותר קשה לעזור להם שם, כמעט ובלתי אפשרי. בואו ננסה לאתר אותם כמה שיותר מוקדם, והכנס הזה בעצם נועד כדי ליצור שיתופי פעולה, כדי לנסות לראות איך מאתרים אותם מוקדם, ומנסים לתת להם מענה מתאים. אם המענה המתאים הוא טיפול רגשי, אם המענה המתאים להתאים להם מסגרת חדשה מתאימה ולתווך להם אותה, אם המענה המתאים הוא לתת לה איזה מדרשייה, יש כאן, עבדתי שנים בלב לאחים עם מדרשיות אקסטרניות אחרי צהריים שעושות עבודה נפלאה עם הבנות, יש גם מדרשיות מיועדות לבנות חרדיות מסמינרים, אבל לפעמים חסר את הידע, הידע שייתן לנו לתת את המענה המלא לבת שנמצאת בשלבים הראשוניים ממש של הנשירה. בת שנמצאת בתוך סמינר רגיל, היא אומרת, אני כאן ואני לא כאן. אני אספר אולי סיפור שהוא ממש אבל לא קיצוני, בת בית יעקב יושבת בבית עם סידור, מתפללת, היא אומרת, אני מעבירה את הדפים של הסידור, אבל מתחת נמצא לי הפלאפון. היא מעבירה את הדפים של הסידור בשבת כדי שיראו שהקצב של התפילה מתקדם, אבל מתחת נמצא לה האייפון. בת בית יעקב, שמאתרים את זה בזמן ונותנים מענה מתאים, יש מה לעשות. אחרי שהיא כבר ירדה זה מאוד קשה, זה אפשרי, זה מאוד קשה. בואו ננסה לפני להיות, הן זועקות לעזרה, הן רוצות לעזרה. בשלב של המניעת נשירה הן רוצות לשמוע מה יש לנו להגיד. אני נמצאת על הצומת של הכוונת מקומות לימוד. מאוד חשוב שיהיה ידע נרחב על כל המוסדות לימוד, ידע עדכני מורחב, שנדע לאיפה לתאם בת שעזבה מקום מדורג, ולא מקום שתחת 5 דרגות מתחת. ראיתי בנות שבגלל הכוונה לא נכונה נפלו. אני תמיד אומרת, אין מוסד טוב ואין מוסד רע. כל מוסד הוא השאלה למי. מוסד מעולה יכול להיות לבת אחת נזק, ומוסד שנקרא כביכול פחות טוב יכול להיות לבת אחת הצלת נפשות. מה שאני רוצה להציע כאן, הקמנו איזשהו מרכז שייתן מידע עדכני על כל המוסדות הפנימתיים, האקסטרניים, ייתן מידע על כל המטפלות, יועצות, מכוני טיפול ואבחון, וייתן מידע על כל הפעילויות ההשרה. קראנו לזה לבנות עולם של חינוך, שבעצם הוא ייצור פה איזושהי שלמות, שכל בת, על איזה קצה של סקאלה שהיא נמצאת, נוכל לקבל מידע עדכני, זמין, איך אנחנו יכולות לעזור לה, מה השירות הכי טוב שאנחנו יכולים לתת לה. וזו הבשורה שאני רוצה להביא, אני חושבת שהיא יכולה לתת המון. מעבר לזה, תאתרו בזמן, תשלחו לטיפול, לטיפול מתאים, לפעמים זה יהיה מטפלת עם תואר שני, ולפעמים זה יהיה חונכת שיכולה לעשות עבודה מדהימה ולהתחבר אליה ולעשות את זה בצורה מיוחדת מאוד. מי שרוצה אני אחלק פה פליירים שיפרטו יותר על מה אני מדברת, על המרכז מידע, וכל מי שמוצאת את עצמה מנהלת מוסד לימוד, מטפלת, יועצת, מכוונת, העשרה, פעילויות העשרה,
ההכרה שיכולות מאוד לתת, בואו נתגייס לתת להם את המיטב כשהם נמצאים במוסדות חינוך הטובים. אז על כל בת אחת כזאת, זה להציל את כל הדורות אחריה, וזה הרבה יותר קל, מניסיון של 17 שנה, הרבה יותר קל לעזור להם שהם בתחילת הרצף. הרבה יותר קל, תפתחו מודעות, וננסה להיות עם כמה שיותר ידיים מקוצר הזמן, אני ככה ממש דיברתי בשתי מילים. מילה אחרונה, איך להגיע? אני אחלק פליירים. ויש שם מספר טלפון, ויש שם גם את המידע המפורט על המרכז. אני רוצה רק לסכם קצת משהו, הרב עזריאל טאובר, שכיום לא איתנו, זכרונו לברכה, אולי אני כופרת בכל מה שאמרו עד עכשיו, זה רק משהו קטן, הוא אומר שאנחנו מחפשים כל הזמן גורמי נשירה וסיכון, אבל אנחנו דור לפני משיח. הקדוש ברוך הוא מטלטל את הספינה חזק, ואומר לך, אתה איתי או אתה לא איתי? אתה איתי, תחזיק בי חזק, ולכן זה יכול לפגוע בכל שכבות האוכלוסייה, אחרי כל ההסברים, זה ניסיונות האמונה של הדור האחרון, שהנוער המתמודד הם בחזית. הם יכולים אחר כך לבוא ולהמליץ עלינו, נערות שמתחזקות, אני אומרת להם, תשמרו לי מקום בעולם הבא שלכם. הם מתמודדות בחזית, ואנחנו שליחים לעזור להם במלחמה בחזית, כמה שיותר, עם כמה שיותר שיתופי פעולה. תודה רבה, יישר כוח.